רבותיי, אני לא יודע למי יש השפעה ומי שומע אותי, אבל צריך להודיע ליהדות ארצות הברית שאמריקה עומדת לפני שואה. בינתיים בארצות הברית ישנם 800 מחנות ריכוז. כן, כן, בדיוק כמו ששמעתם, 800 מחנות ריכוז. לא אמרתי משהו, לא מחנות השמדה, מחנות ריכוז. מחנות ריכוז יכולים להכיל 50 מיליון בני אדם, הם עומדים ריקים, מחכים למשהו. למה? מי ייצר אותם? כמובן שזה הסדר העולמי החדש. המטרה היא דילול האוכלוסייה העולמית. בזמן מלחמה, מלחמת עולם שלישית, יהיה חושך וערפל. כמו שעשתה גרמניה במלחמות, כבר מתחילים לחסל. היהודים הם האויבים הראשונים של הסדר העולמי. שלושת הגורמים הללו, וול סטריט, ה-CFR, הבילדרברג, כל האינפורמציה הזאת עוברת לוועדה התלת צדדית בארצות הברית, שמנחיתה על הבית הלבן ועל אובמה הוראות. אובמה הוא בובה של המאפיה. אובמה הוא בובה של המאפיה. אובמה הוא בובה של המאפיה. אני אומר לכם שבתוך המאפיה העולמית הזאת זה גם Club of Rome, שזה הוותיקן, וגם האום, האומות המאוחדות, וגם המלכות הבריטית, וגם ה-Federal Reserve, שזה מקום התפוצה בכסף של אמריקה, שכל הבנקאים, וול סטריט, גם ה-CFR, שזה בעצם המועצה ליחסי חוץ של ארצות הברית, וגם הוועדה התלת צדדית, שלוקחת כל האינפורמציה, וגם הבילדר ואירופה, כל אלה הם בעצם מוציאי המוצאים מהכוח אל הפועל את השליטה הפוליטית והכלכלית של הוותיקן, של מסדר הישועים, של האפיפיור, שהוא בעצם השולט על כל פירמידת הכוח הזה. ומשיח בן דוד ילך אליו ויאמר לו, שלח את עמי ועבדוני, כמו שאומר הרמב"ן, שמשיח בן דוד, מה שהיה הוא שיהיה, וכמו שמשה רבנו הלך לפרעה ואמר לו, שלח את עמי ועבדוני, כך יעשה משיח בן דוד, שילך לאפיפיור ויאמר לו, שלח את עמי ועבדוני, כפי שאומר הרמב"ן מלחמו. ואז הגמרות שלנו מלמדות אותנו שהסדר העולמי ישלוט 9 חודשים, ואלה יהיו צירי הגאולה, ומשיח בן דוד יושיע אותנו מהסדר העולמי החדש. אז מה זה מיתוק הדינים? מיתוק הדינים של הנועם אלימלך זה שבארץ ישראל תהיה, זה יהיה בחסד וברחמים. העולם יסבול. בעולם ימות מיליונים, מיליארדים. שלושת רבי עולם הוא עומד להיכחד. בארץ ישראל זאת תיבת נוח, פה תהיה הצלה. אנחנו כיהודים צריכים לדעת שאנחנו יש לנו ברית עם הקדוש ברוך הוא במעמד הר סיני, ובתוכנו שוכן הכוח, השכינה אומרת לעזוב את הגלות כרגע. שכינתה בגלותה, אבל מכיוון שבניה בגלות, כן, היא גולה יחד עם בניה כדי להזין אותם וכדי לשמור עליהם, אבל תדעו לכם, עכשיו זה הזמן. השכינה עוזבת את הגלות ואוספת את עצמה להגיע להר המוריה, ולכן העולם עומד להיכנס למלחמות של מצרים במצרים, ולקרבות נוראיות ולמלחמת עולם שלישית. ופה, כאן בבית, כאן שכינה מתקבצת לארץ הקודש, כאן תהיה הצלה, פה זה תיבת נוח. ערב טוב לכל המאזינים, מדבר הרב דניאל אסור. ברצוני לשתף אתכם בנושא שהוא לא כל כך מפורסם, לא כל כך ידוע, אבל נחוץ מאוד לעם ישראל בעת הזאת, בעת הגאולה, לקראת הגאולה. למעשה, לעתיד לבוא, אנחנו עומדים לקראת, אנחנו עומדים לקראת שלטון של 9 חודשים, כמו שאומרת הגמרא במסכת סנהדרין, כן, אין בן דוד בעת שתתפשט המלכות בכל העולם, 9 חודשים. כמו שאומר עם הרב, עתידה פרה שתיפול לפני רומי, 9 חודשים קודם להיות משיח תתקנו. כמו שאומר התוספות, מסכת עבודה זרה, דיבור המתחיל משך מלכותיו, שעתידה פרה שתיפול לפני רומי, 9 חודשים קודם להיות משיח תתקנו. אותם 9 חודשים שהם 9 ערכי לדעת צירי הגאולה, ימי הסבל שלפני הגאולה, של הלידה, צירי הגאולה, הם יהיו תחת רומא, תחת אדום.
למעשה תחת הסדר העולמי החדש. כשאנחנו עסוקים כולנו במלחמות שלנו נגד הערבים, צריכים לדעת שמשיח בן יוסף מטפל בבעיה הערבית. כמו שאומר ינקות שמעוני, קום משיח בן אפרים ועשה משפט בפרסים הרשעים הארורים הללו. מלחמה על שטחים, על אדמות. המלחמה, גם הזוהר כותב שמשיח בן יוסף יקום עם עשרת השבטים וילחם מול ישמעאל וינצח אותו. וחלק מישמעאל יחזור בתשובה, ימשיך הלאה לעשות מלחמות, אבל משיח בן דוד נלחם מול אדום, והגמרא אומרת משיח יושב בפתחה של רומי. גם הרב דסלר, בספרו חלק ג' כותב, מדוע משיח בן דוד יושב בפתחה של רומי? מה זה אומר? פתח. פתח הכניסה של התרבות הזאת לשלוט בעולם, הוא גם פתח היציאה, ומשיח בן דוד יושב ומחכה, מתי תצא התרבות הזאת מן העולם? כי בעצם הוא נקרא חזיר שעתיד להחזיר למשיח בן דוד את השלטון חזרה, כפי שאומר המהר"ם מפראג בנצח ישראל. למעשה, סדר עולמי חדש, כמו שאמרתי, וישנם קבוצה של אנשים אתאיסטים שקמה ב-1776 על פרופסור אדם וייסטוט. הם מכונים שם האלומינטי. זו קבוצה שהיא קבוצה סודית בתוך הקטע הסודית שנקראת הבונים החופשיים. תוך שהוא מערים על הבונים החופשיים, זו קטע סודית בתוך הקטע הסודית הזאת, שהמטרה שלה היא לחתור תחת כל שלטון, ובעצם להסתיר את עצמה בתוך הבונים החופשיים, כאילו אנחנו בונים, אנחנו עוזרים לעולם, אנחנו תורמים, אבל בעצם הם לא מזוהים כאויבי האנושות. אבל הם מהווים את ממשלת הצללים שמושכת בחוטים, ובעצם חותר תחת כל שלטון. מאז הם, המטרה שלהם היא למוטט כל שלטון. הרעיון הזה של לאומנות, או שמדינות מדינות מדינות לא מוצלחים ביניהם, רוצים ליצור את מגדל בבל, שלטון עולמי אחד. One power, one economic power, שלטון כלכלי אחד, שלטון ביטחוני אחד, שהם בעצם רוצים למוטט כל הפטריוטיזם בעולם. והם בעצם האנרכיסטים שגורמים לחוסר יציבות בכל שלטון ושלטון בכל מקום ואתר. אלא מה? שהם אתאיסטים. הם לא מאמינים בכלום. הם בעצם לא מאמינים לא בתנך ולא באלוקי התנך. העם היהודי, מבחינתם, מזוהה כאויב מסיבה אחת, כיוון שהעם היהודי המציא מבחינתם את האמונה בעל-טבעי, המציא את התנך, ו... הזרועות של היהודי והאסלאם והנצרות שיצאו ממנו הם כאילו כמו הזרועות שלו, שכשהיהודי עומד להשתלט עם האמונה בעל טבעי, האמונה באלוקים, על התודעה האנושית, וצריך מבחינתם, הפרוטוקולים של זקני ציון, מבחינתם הם רוצים לשחרר את האנושות מהתפיסה הזאת. הם רוצים לשחרר את האנושות מהתפיסה התנכית ומהאמונה באלוקים, מהרעיון היהודי שהיהודים מחדירו לעולם, והם רואים בזה קונספירציה קנוניה של העם היהודי כדי להשתלט על האנושות. לכן הם כל כך רואים בעם היהודי דווקא את האויב הגדול שלהם, וכמובן שהם רוצים גם לחסל גם את הנצרות וגם את האסלאם, התחלת כל הדתות בעולם. אלא מה? שמבחינתם דרווין צדק ומוצא אדם מהקוף, ויש מלחמת הישרדות בטבע, והחזק שורד והחלש נכחד, יש ברירה טבעית, יש מלחמת המינים ומלחמת הישרדות, ולכן זה לא רק בג'ונגל, זה גם בשדה האנושי. ומשכיוון שכך, בא היטלר ויישם את הרעיון הזה בשדה האנושי, באירופה. אלא מה? שהוא פשוט היה סבור שהגזע העליון שצריך לשרוד החזק, זה בעצם הגזע הגרמני, שמייצר... מייצר בברזל תובל קיין, שמייצר בברזל BMW, פרודוקטיבי, הוא יצרני, וחלילה, כן, כאילו העם היהודי, הוא זה שאין לו שום מה לתרום באנושות, הוא הבולשביק עם פרנסת אוויר וכו', ולכן הוא מיועד לכיליון. גם מעבר לכך שהעם היהודי המציא את האל-טבעי, והוא כפוי טובה כלפי הטבע, ולכן כותב היטלר במייקאף, העם היהודי מיועד לכיליון. דוד המלך מדגיש בפנינו מאויבי תחכמני. יש מה ללמוד מהאויב. לפעמים אני לא יודע מה הצד החזק שבי. אני צריך ללמוד מהאויב. את מה הוא תוקף, מה הוא רואה כצד החזק שבי, מה מאיים עליו.
וכאן אנחנו צריכים להבין שהנקודה הייחודית של העם היהודי זה הכוח העל-טבעי שלו, שהוא בעצם רק אנחנו יכולים להציל את האנושות על ידי הכוח העל-טבעי, מכוחות הרשע שעומדים להשתלט על האנושות כולה. אני רוצה לומר לכם שבעצם ערך מלחמת העולם השנייה, היטלר נוצח, ובאמת הוא נוצח על ידי בנות הברית, אבל אנחנו צריכים להבין שהוא נוצח רק מיליטנטית, צבאית הוא נוצח. הוא לא נוצח קונספטואלית, רעיונית הוא לא נוצח. בעיקרון העולם המערבי ממשיך את התפיסה הזאת של החזק, של סדר עולמי חדש, של רצון בעצם, המאפיה העולמית מנסה להשתלט על כל האנושות ולמוטט את כל השלטונות, כולל את אמריקה, כולל את אירופה, כולל את מדינת ישראל, כולל את כל המדינות, ליצור גושים, גושים, גושים של מדינות כפי שהם יצרו ב-60 שנים האחרונות, הסדר העולמי, המאפיה העולמית, והיום הם בשלב של להגד ולאחד את כל הגושים הללו לשלטון עולמי אחד, למגדל בבל אחד, לדור הפלגה האחד הזה. כנראה שהם גלגולים של דור הפלגה. הנקודה היא שאותם מטאיסטים סבורים שהחזק שורד והחלש נכחד, ויש מלחמת הישרדות גם במין האנושי. למה? זאת אומרת שבפלנטה שלנו, כדור הארץ, יש תנאי חיים, אין במקום אחר. רק בכדור הארץ יש תנאי חיים, לעת עתה. לא רק תנאי חיים, אלא גם חיים. אלא מה? שיש קרע באוזון וקרינה חודרת פנימה. יש, כדור הארץ הולך ומתחמם, בגלל שאנחנו נושמים חמצן ופולטים פחמן דו-חמצני, והם מציגים את האדם כאויב הטבע, כמי שגורם להתחממות כדור הארץ, ואותו לא יהיו תנאי מחיה על פני כדור הארץ. כמי שהאנושות מחלה את אוצרות הטבע, אוכלת אותם, ויש מאבק על אוצרות טבע, יש מאבק על דלק, הדלק הולך ועוזל, יש מאבק על טריטוריות ושטחים ואדמות בין בני אדם, יש התעשייה וההתקדמות הטכנולוגית, גורמת בסופו של דבר, ההתקדמות התעשייתית לפולושן, לזיהום סביבתי, ואנחנו בעצם גורמים לכך שכדור הארץ, תנאי המחיה על פני כדור הארץ, ייפסקו, העולם יחדל, וגם פה לא יהיו תנאי חיים עוד מעט. האם זה נכון? תשובה בוודאי שזה לא נכון. למרות הזיהום ולמרות הכל, כדור הארץ אמנם לא מתחמם, אבל הם רוצים להציג את הדברים, אפילו השתמש בכתרו של המדע בצורה קונספירטיבית ומניפולטיבית, על מנת שבני אדם יאמינו שדרווין צדק, ולהחמיר את תורת האבולוציה של דרווין, כדי ליצור צידוק מוסרי לדילול האוכלוסייה העולמית, כדי להציג את האנושות כאויבת האנושות, כדי בסופו של דבר לדלל אותה. התוכניות שלהם הן לדלל 90% מאוכלוסיית העולם. ובואו נסביר עוד משהו. תורת היוגניקה של הרברט ספנסר באה אחרי דרווין, וגם היא ממשיכה ואומרת, האנושות הולכת ומתרבה, רמת החיים הולכת ויורדת. ככל שהאנושות מתרבה ומתרבה, מה לעשות? אז רמת החיים הולכת ויורדת, הצריכה הולכת וגדלה, והפולושן, הזיהום הסביבתי. לכן, ויותר מזה, מי מתרבה? האוכלוסייה העשירה או האוכלוסייה הענייה? האוכלוסייה החכמה, האוכלוסייה הפחות חכמה, פחות educated, פחות מלומדת. לכן האנושות הולכת ומתאפשת לשיטתם, והיא מתרבה ורמת החיים יורדת. לכן אין ברירה, חייבים להתערב אקטיבית, כי אם אין אלוקים לשיטתם, אז הם האלוקים. אז אנחנו חייבים לקחת את החוק לידיים. אז אנחנו חייבים להתערב פה בצורה אקטיבית כדי להנדס את עתיד האנושות. אז נכון שהם לא יכלו לנצח נצחים, אבל הם דואגים כרגע כביכול בשם ההומניזם לעתיד האנושות, והם דואגים בעצם לשליטה שלהם, של משפחותיהם, על האנושות כולה, ושל בניהם ובני בהם עד עולם. לכן הם רוצים לדלל את אוכלוסיית העולם ב-90%. מי זה ההם הזה? האילומינטי. מי זה ההם הזה? הפרי-מייסון, הבנים החופשיים. מי זה ההם הזה? זה האג'נדה של הסדר העולמי החדש. סדר עולמי חדש. זה אג'נדה שפועלת משנת 1776, והם חותרים ויוצרים
השתלטות על מדינות, האם הם השתלטו כבר? התשובה היא כן, הם כבר הגיעו למצב של שליטה, לכאורה בדרכי טבע. כמובן שהקדוש ברוך הוא מוביל את המערכים הללו, הוא מוביל בסופו של דבר. גם אם הם יגיעו לסדר עולמי, ובסופו של דבר ארמילוס ישלוט בראש פירמידת הכוח, כן, בסדר העולמי החדש, ולומר לכם, זה בעצם האפיפיור בוותיקן, שעומד בראש כל השליטה העולמית של המאפיה העולמית. ומשיח בן דוד ילך אליו ויאמר לו, שלח את עמי ועבדוני, כמו שאומר הרמב"ן, שמשיח בן דוד, מה שהיה הוא שיהיה, וכמו שמשה רבנו הלך לפרעה ואמר, הוא שלח את עמי ועבדוני, כך יעשה משיח בן דוד, שילך לאפיפיור ויאמר לו, שלח את עמי ועבדוני, כפי שאומר הרמב"ן מלחמו. כן, אני אומר אותם, מסדר הישועים בוותיקן, הג'סוויט אורדר, הוא גורם שולט, שבראשו עומד האפיפיור השחור. בעצם לא מאמינים בתנך. האפיפיור השחור מאמין בסטן, בלוספר. הוא מאמין שישו הוא הנציג שלו. וכל מסדר ישועים מוסתני לחלוטין, תחת האפיפיור השחור. האפיפיור הלבן, הוא בעצם הנצרות הקתולית הקלאסית שמוכרת בעולם, כאילו כנוצרים וכולי, אבל הבעיה היא שזה היה נכון עד האפיפיור הקודם, בנדיק כאשר פרנסיסקוס, שהוא חוכא ברגוליו, האפיפיור האחרון, הוא ממסדר הישועים בעצמו, ולכן הוא בעצמו היה לוסיפריאן, שמאמין בסמך מהם. וכרגע הוא האפיפיור הלבן, זו הפעם הראשונה בתולדות הוותיקן שהאפיפיור הלבן במסדר הישועים. לכן למעשה הוותיקן כולו נכבש על ידי הלוסיפריאן, או הבונים החופשיים, או האילומינטי, אותו דבר זה שמות נרדפים לאותם ארגונים. בעצם האילומינטי זה ארגון סודי בתוך הארגון הסודי שנקרא הבונים החופשיים. והוא בעצם חותר תחת האנושות כולה. אני יכול לומר לכם שבארצות הברית הם הגיעו לשליטה דרך ה-CFR, Counseling Foreign Relation, המועצה ליחסי חוץ, שהיא בעצם אימפריה של תקשורתית. הם אחראים על המדיה של המאפיה, התקשורת ויחסי ציבור של המאפיה. וול סטריט זה בעצם הבנקאים של המאפיה, והם אחראים על הכספים של המאפיה. הבילדרברג באירופה, שמתכנסת באירופה, זה 120 פוליטיקאים ברחבי העולם של לכאורה. אנחנו נראה אותם, אנחנו נראה דבר והיפוכו, פוליטיקאים ממזרח וממערב, מהעולם הערבי ומהעולם זה פשוט, הם השליטים של העולם שמחליטים איזו לחרב, איזו מדינה לחרב, איזו מדינה לשלום, איך לקדם את האג'נדה של שליטה עולמית, של ממשלה עולמית אחת, מיטוט כל המדינות וכל השלטונות האחרים, ובעצם דילול האוכלוסייה העולמית. שלושת הגורמים הללו, וול סטריט, ה-CFR, הבילדרברג, כל האינפורמציה הזאת עוברת לוועדה התלת צדדית בארצות הברית, שמנחיתה על הבית הלבן ועל אובמה הוראות. אובמה הוא בובה של המאפיה. למעשה, המאפיה העולמית זה ממשלת צללים שאנחנו לא רואים אותה, אנחנו גם לא יכולים להאשים אותה, אנחנו לא מכירים אותה, אנשים לא מכירים אותה. והם בעצם שולטים בנשיא, ומחליפים כל פעם מנשיא לנשיא, כשהציבור מתייאש מהנשיא או מותח ביקורת כלפיו, הם מורידים את הנשיא הזה ומעלים את הנשיא הבא, עם הכוח הפוליטי שלהם, עם התקשורת, עם הכסף, עם השליטה שלהם בדעת הציבור, עם הנדסת המוחות שלהם בתקשורת. ונותנים תקווה חדשה כדי שהציבור ימשיך להאמין בשלטון, כדי שהם ימשיכו להוביל אותו מתחת לפני השטח, ישאירו אותו, חושב שהוא דמוקרטי, חושב שהוא בוחר, ובעצם מובילים אותו לאט לאט לשלטון עולמי, נוטלים ממנו את השליטה, מהציבור את השליטה, ומעבירים את זה אליהם. אני אומר לכם שבתוך המאפיה העולמית הזאת, וגם ה-Club of Rome, שזה הוותיקן, וגם האומות המאוחדות, וגם המלכות הבריטית, וגם ה-Federal Reserve, שזה מקום התפסת הכסף של אמריקה, שכל הבנקאים, וול סטריט, גם ה-CFR, שזה בעצם המועצה ליחסי חוץ של ארצות הברית,
וגם עבדה תלת צדדית שלוקחת כל האינפורמציה הזאת, גם הבילדרברג ואירופה. כל אלה הם בעצם מוציאי, המוציאים מהכוח אל הפועל את השליטה הפוליטית והכלכלית של הוותיקן, של מסדר הישועים, של האפיפיור, שהוא בעצם השולט על כל פירמידת הכוח הזאת. נאמר, ג'סוויטו מסדר הישועים והאפיפיור שעומד בראשם. עיקר האפיפיור השחור. לכן כשהרמב"ן אומר שמשה רבנו ילך לאפיפיור, הוא יודע מה שהוא אומר. הוא אומר, שלח את עמי ויעבדוני, הוא יודע מה שהוא אומר. האפיפיור אמר לו, לא ידעתי את השם, ברור, למה? כי הוא עובד השטן. הם מאמינים רק בכוחות טבעיים, הם לא מאמינים בכוחות על-טבעיים, הם מאמינים בכוחות רוחניים, אבל כוחות רוחניים של הטבע, לא מעל הטבע. יהודי, מבחינת הממציא את העל-טבעי. ומכיוון שהטבע הוא רע, ויש מלחמת הישרדות בטבע, מלחמת ברירה טבעית וכו', לכן, ושרשרת המזון, לכן גם הכוחות הרוחניים שבטבע הם רעים, ולכן הם מאמינים ברוע, כדי, ככלי להשתמש בו להשתלטות על העולם. המטרה שלהם היא לדלל 90% מאוכלוסיית העולם. 90%. יש לזה ראיות למחביר, יש ספר של האום שנקרא אג'נדה 21, קונים אותו ב-45 דולר, האום לא מתבייש מאף אחד, ואומר לכולנו שרוצה לדלל 90% מאוכלוסיית העולם. לא צריך לומר שאנשי CIA ואנשי FBI שראו שאלה פשעים נגד האנושות פרשו מתפקידם, חלקם אפילו שילמו בחייהם כשהם חשפו חלק מהאינפורמציה הזאת שהועלתה לאינטרנט גם כן, במטרה לעורר את דעת הקהל לשואה שעומדת לפקוד את האנושות, לרייך הרביעי שעומד בפתח. ואז הגמרות שלנו מלמדות אותנו שהסדר העולמי ישלוט 9 חודשים, ואלה יהיו צירי הגאולה. ומשיח בן דוד יושיע אותנו מהסדר העולמי החדש, מאותו פסל של מלכויות, שעליו מדבר דניאל. הנקודה היא שכדי לדלל את אוכלוסיית העולם, ישנם שיטות שונות ומשונות. למשל, ביל גייטס, שהוא במאפיה, אותה מאפיה, עומד על הבמה, מיליונר מספר 11 בעולם, או 10 בעולם, או 9, לא יודע לנו, הגיע בדיוק, עומד על הבמה ואומר, בלי בושה, תרמתי מיליונים כדי לייצר וקסין, שהוא חומר רעיל כדי להרבב אותו בתרופות, על מנת שכשהציבור יצרוך תרופות, זה ירפא אותו אמנם, אבל התרופה תרפא, אבל כל פנים זה חומר רעיל שהמטרה שלו היא לפגוע בילודה, כדי לפחות להמעיט את הילודה ב-15-25%, ואם נצליח. אוכל מעומדה, שהמטרה שלו היא בעצם לפגוע בילודה, או בפריון. כל מיני חיסונים למיניהם, שהמטרה שלהם, אומנם הם מטפלו בפוליו, אבל כל פנים גם יפגעו בילודה, זה רק סימפטום, המטרה היא בסופו של דבר, אני יודע מזה בעוד כמה שנים טובות, אבל כל פנים, המטרה היא בסופו של דבר למעט את הילודה, כי יש פיצוץ אוכלוסין, כפי שהם לשיטתם, האוכלוסייה הולכת ומתרבה, רמת החיים הולכת ויורדת, הפולושין, הזיהום, הקרע באוזון, גורם לכך שתנאי החיים על פני כדור הארץ לא יימשכו הלאה, ההתחממות של כדור הארץ בעקבות נשימת חמצן ופליטת פחמן דו חמצני של בני אדם, הדלק הולך ועוזל, האוצרות הטבע הולכים ומתבזבזים והולכים וקלים על ידי בני אדם, מלחמות על אדמות, כל זה לשיטתם, כיוון שאין אלוקים לשיטתם, ודרווין צודק לשיטתם, והאבולוציה צודקת לשיטתם, לכן הם האלוקים והם חייבים להתערב אקטיבית, הם חייבים להשביח את הגזע האנושי, ולתת מתן אפשרות לילודה יותר לעשירונים העליונים, יותר אינטליגנטים ופחות להמון העם. המטרה היא בסופו של דבר לדלל את אוכלוסיית העולם ל-90% ולהשאיר את הגזע העליון. מי זה הגזע העליון? אז אם היטלר חשב שזה הגזע הארי, שמצרים BMW וטכנולוגיה מתקדמת, ויוצרים בברזל כמו תובל קין, ואנחנו בני הבל, כאילו, כך הוא כותב, כך היטלר מדבר, אז אותם בספר מיין קאמפף, ודוד המלך אומר, מאויבי תחכמני, כדאי ללמוד לפעמים מהאויב את מה הטענות שלו כדי להבין את המלחמה. פה הם טוענים, אנחנו מהבל, אנחנו בולשוויקים, מייצרים פרנסות אוויר ובעצם לא פרודוקטיביים, אז אנחנו בעצם, יותר מזה המלחמה היא טיפה יותר עמוקה, אבל אני מציג את זה ככה, ושימו לב, בינתיים בארצות הברית ישנם 800 מחנות ריכוז. כן, בדיוק מה ששמעתם, 800 מחנות ריכוז.
לא אמרתי משהו, לא מחנות השמדה, מחנות ריכוז. מחנות ריכוז יכולים להכיל 50 מיליון בני אדם, הם עומדים ריקים, מחכים למשהו. למה? מי ייצר אותם? כמובן שזה הסדר העולמי החדש. המטרה היא דילול האוכלוסייה העולמית, בסופו של דבר. ישנם פסי רכבת מהערים הגדולות בארצות הברית, ישר למחנות. ישנם רכבות שעומדות על הפסים, חדשות לחלוטין, עומדות ריקות. בתוך הרכבות אפשר לראות, אין מקומות ישיבה. מדובר על דחיסת אדם ומדובר על רכבות שמיועדות להעביר מהערים הגדולות לאן? שער למחנות הריכוז. האם יש תשתית לשואה באמריקה? בוודאי. הייתי אומר אולי פי 20 או 30 ממה שקרה בגרמניה. יש תשתית לשואה. איך נוצרו המחנות האלה? ומה העניין? כלומר שהסדר העולמי החדש יש לו שיטות. הוא בא כדי להשתלט על, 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 על הממשלות. הוא יוצר את הבעיות בעצמו. למשל, בענייני התאומים, קצת התאומים. נוצרה חרדה ש3,000 איש מתו, הייתה התקפה של טרור. הם, בסופו של דבר מי שעשה את זה זה הסדר העולמי החדש. הוא גם שולט בטרור. ובעצם, תבינו, מדובר, אני לא יודע אם אנחנו יודעים הכל, כולנו יודעים הכל, אבל ה-CIA הוא זה שהקים את הג'יהאד האיסלאמי ואת האחים המוסלמים שנת 1953, תקופת נאצר במצרים, בטענה שהוא צריך להשתמש בהם כדי להילחם בגוש הסובייטי. אלה המטלות בעצם, הם שולטים בטרור. המטרה היא להפחיד את הציבור באמריקה. הציבור באמריקה נחרד ומבקש עזרה, משווע לעזרה. יש פה, מה יקרה אם אנחנו נלחם עם הערבים? יהיה פה ערבים בתוכנו. יכולים לחלות אותנו, זה גיס חמישי. בא הסדר העולמי ומציע פתרון, בואו נבנה מחנות. כמו שעשינו עם היפנים, בשנת 1942, 41, 42, שנלחמו עם היפנים, לקחו 100,000 יפנים ושמו אותם במשך שנתיים למחנות ריכוז, כדי שהם לא יפעלו מתוך אמריקה כדי לחלות אותנו. ולכן יש עכשיו צידוק עם היסטוריה, שבה הם, המטרה שלהם היא בעצם לקחת אותם ערבים, ולחמו נגד הערבים, 6-7 מיליון ערבים בתוך ארצות הברית, ולהכניס אותם לתוך המחנות. אבל באמת אנחנו לא יודעים מה הסיבה האמיתית. בזמן מלחמה, מלחמת עולם שלישית, יהיה חושך וערפל. כמו שעשתה גרמניה, במלחמות כבר מתחילים לחסל. והחיסולים הם חיסולים ישירים. המטרה היא לדלל את אוכלוסיית העולם, גם לדלל את אוכלוסיית אמריקה. את מי בדיוק? מי הם האנשים הלא רצויים? רבותיי, אנשים הלא רצויים זה המון העם. המושגים של גזע הארי והגזע הנחיתי הם לא שייכים בסדר העולמי. הם שייכים להיטלר בלבד שרצה סדר עולמי משלו, אבל אחרי שהוא נוצח אז הקונספציה השתנתה, הרעיון השתנה. השליטים של העולם הם האנשים הטובים ביותר של האנושות. הנה האנושות הצביעה, המון העם הצביעה באדם. הם אנשי השלטון, אנשי ההון, הם אנשי הצליחו במלחמת ההישרדות של החיים והם הגיעו להיות המיליונרים, הם החכמים של העולם. הם אנשי השלטון, הם טובי האנושות. הם צריכים לשרוד לקדנציה הבאה של העולם. צריכים להחזיר עם האדמה אדמות, ליצור איזונים בטבע, צריך לבנות לגובה, לא להתפשט, לא ליצור זיהום בטבע. עדיף שיהיו רק 500 מיליון כדי שלא נזהם את הטבע יותר מדי, כדי שתהיה תוחלת ותקווה לאנושות. זאת השקפת עולמם. לכן הם שואפים בקונספירציה אתאיסטית שהמטרה שלה היא לדלל את רוב אוכלוסיית העולם, ובעיקר את האמונה, את המאמינים, ואת ראש המאמינים, ואת מי שהביא לאנושות את האמונה, שזה היהודים, את התנך. הם בראש ובראשונה את היהודים. לכן בעצם היהודים הם האויבים הראשונים של הסדר העולמי החדש. הפרוטוקולים של זקני ציון, היהודי, המציא את האל-טיבי. אין אל-טיבי לשיטתם. היהודים משתלט על האנושות. הנצרות והאסלאם הם הזרועות של היהודי. היהודי עומד להשתלט על התודעה האנושית, צריך לשחרר את האנושות מהכיבוש של התודעה. זה מה שהם טוענים. זאת השקפת עולמם. רבותיי, הם חותרים בסופו של דבר להשמיד את כל הדתות. ובראש ובראשונה את היהדות שהיא שורש, הם כל הדתות. הם כל הדתות המונותאיסטיות שבעולם המערבי. את התנ"ך, את החזון של התנ"ך,
כי יש להם חזון, חזון משלהם. רבותיי, זהו בדיוק המלאק. אני רוצה להסביר, לכן מלחמה על השם והמלאק מדור דור. אנחנו היהודים נקודה במרכז המעגל. אנחנו נתונים תחת ערב זער, גלות של ערב זער, שערב זער זה אנשים שמוצאים מהכוח ולפועל את האידיאולוגיה של הערב רב. הערב רב שולט על הערב זער. אז יש לנו מעגל אחד, נקודה אחת מזה עם ישראל. מסביב ערב זער, שמוצאים, ומסביב לזה עיגול יותר גדול, ערב רב, שהוא בעצם מכתיב את האג'נדה, ואנחנו בגלות הערב רב, כמו שאומר הגאון מווילנה, בימין שלמה, באחרית הימים. אבל גם הערב רב נתון תחת גלות ישמעאל. לכן יש עיגול יותר גדול, שהוא עיגול של גלות ישמעאל. אבל גם ישמעאל נתון תחת גלות אדום, צריכים להבין את זה. וגם גלות אדום נתונה תחת הסדר העולמי החדש, שזה בעצם המלאק, וזה בעצם, אנחנו נמצאים היום בתוך גלות, בתוך גלות, בתוך גלות החשיכה הגדולה ביותר שלפני עלות השחר. הסדר העולמי החדש, המטרה שלו ידלל את אוכלוסיית העולם כולו, אבל המטרה שלו היא להגיע בסופו של דבר למצב שבו הוא שולט בכל העולם מירושלים דווקא. כי הוא רוצה להכניע את שורש כל הדתות במגרש הביתי בירושלים ולהפוך את ירושלים לבינלאומי. תדעו לכם, שמי שמסכסך בין היהודים לערבים, מי שכביכול מוביל על פניו את השלום זה הם, אבל הם שקרנים. הם מרמים את האנושות. הם בעצמם גורמים את הסכסוכים הפנימיים והקונפליקטים, ואפילו מעודדים מתחת לפני השטח על ידי כל מיני, מחפשים את הגורמים האנרכיסטים כדי ליצור קונפליקט בין הקיצונים משני הצדדים כדי ליצור קונפליקט ואי הציבות באזור שלנו. המטרה שלהם היא שלא נצליח לעשות שלום. המטרה שלהם בסופו של דבר היא לבוא ולטעון, לא הצלחתם, חבל הארץ הזה הוא בעתי, צריך שלטון בינלאומי פה, באנו לעשות פה סדר. כל האומות, 70 אומות, יבואו לצבוע לירושלים. שמתי את ירושלים ספרה על האומות. הם יבואו לכאן. אנחנו היום רואים את דאש גורם לסחף ולכניסה של רוסיה בעקבות המטוס בסיני, נכנסים למעגל המלחמה וצורפת בעקבות הפיגוע, ולאט לאט הסדר עולמי מכניס את כולם לקלחת, והכל הכל הכל בסופו של דבר, אין השערה זה מדינת ישראל, הם רוצים בסופו של דבר, הם רוצים להאשים אותנו בסופו של דבר, בכל הרעה החולה הזאת של האנושות במלחמת עולם שלישית, וליצור, אבל תדעו לכם, כאן בירושלים, בציון תהיה הפליטה, כי זה אין השערה, ובאין השערה זה המקום הכי בטוח, בצדדים אפים. יהדות אמריקה חייבת לברוח מאמריקה, שם תהיה שואה ואפילו תהיה השמדה, יותר משואת אירופה. יהיה נס להינצל. חייבים לומר למשפחות שלנו, מכל מי שיש לו משפחה, לקום ולעזוב את אמריקה במהירות האפשרי. יש שם תשתית לשואה. אתם חושבים שהשלטון בארצות הברית מכחיש את זה? הוא לא מכחיש את העובדה שזה קיים. הוא בעצמו טוען שזה קיים. FEMA Camps, ככה זה נקרא. FEMA, F-E-M-A, Camps. וזה קיים. יש אנשים שטסו עם אולטרלייט, עם מטוסים מעל המקום והעלו את זה כדי לאינטרנט שהאנושות תדע, כדי שכל העולם ידע. היום הרב מירי מינוב עובר ומסתובב בפלורידה ומזהיר את יהדות ארצות הברית לעזוב מיד כי שואה מעט לפרוץ באמריקה. הרב קניאבסקי לפני חודש הזהיר וביקש מיהדות ארצות הברית לעלות לארץ. מזהיר ומטריע שלא לעזוב את הארץ כי את אותו משיח בן דוד צריך להגיע. ואני אומר חד משמעית, אמריקה מת בני שואה, גם אירופה, בכל העולם. תהיה שואה עולמית, הפעם זאת שואה עולמית. עם ישראל יצא משואה, אבל הוא יוציא את האנושות כולה משואה עולמית. עם ישראל יצא ממצרים, האנושות כולה תיכנס לעבדות, תחת הסדר העולמי החדש. אבל משיח בן דוד יוציא אותנו מעבדות עולמית. הוא יגאל את האנושות כולה, כמובן, את היהודים,
בראש ובראשונה, אבל הנקודה היא גאולת עולם. כי בעצם האנושות כולה עומדת, הרוע של האנושות עומד להשתלט, ואם אצבע אלוקים לא תיכנס ולא תתערב, לא תשנה את הזווית של ההיסטוריה משאיפה להשמדה עצמית לגאולה, אז אנחנו נהיה עבודים. אבל העולם הוא לא הפקיר. אצבע אלוקים כאן, אנחנו היהודים, צריכים לזכור דבר אחד, שהכוח האל-טבעי, רק הוא יכול לנצח את זה. כי מדובר פה בסדר עולמי ששולט בראשי ממשלות, שולט במדינות, שולט באיחוד האירופי, שולט בבית הלבן, שולט בוותיקן, שולט במפות הבריטית. הם הגיעו לשליטה עולמית. האנושות הגיעה לדד-אנד, הסדר עולמי החדש, עם האילומינטי, הפרי מייסון, הבנים החופשיים, הגיעה לשליטה. אוטוטו הם עומדים לצאת החוצה. הם מודיעים על שנת 2015-2016 כעל השנים שהם הולכים להגיע לשליטה עולמית. אגב, במסורת הכנסייה הקתולית, הם מאמינים שיש רק 266 אפיפיורים. והאפיפיור במספר 266 הוא זה שהוביל חזרה את הוותיקן לשליטה בכל העולם כולו ואוויר עטרה ויושנה לשיטתם. כמובן ש... השאלה היא איזה אפיפיור אנחנו עומדים היום, אז אפיפיור היום פרנסיסקוס הראשון הוא אפיפיור מספר 266. זאת אומרת, מבחינתם הם היום המאפיה העולמית שואפת להגיע לשליטה עולמית בקדנציה הנוכחית של האפיפיור הנוכחי פרנסיסקוס הראשון. מה זה שפתאום אותה אבן מתבקעת יוצא מן הארמילוס לפי מדרש? הבונים החופשיים, ארגון שנקרא הבונים החופשיים, זה בין האבן, ושימו לב, הנקודה היא שבסופו של דבר חוברים אליהם, הכמרים חוברים אליהם. החיבור בין מסדר הישועים לבין הבונים החופשיים והאילומינטי מוליד מתוכו את ארמילוס. זה כל הרעיון של אותו פסל שיש ברומא. החיבור נעשה שם, סוד הוותיקן. והחיבור הזה הוא בעצם... עליו מדבר מדרש משיח. משיח בן יוסף, כמו שאמרתי, יטפל בבעיה האסלאמית. הוא יטפל בבעיה נגד הערבים. וזה לא שולי, וכמובן שזה חשוב מאוד, אבל צריך לדעת, הגמרא מדברת על משיח בן דוד, שיושב לפתחה של רומי, שומר הרב דסלר, וגם כן, למה נקרא אדום חזיר? כי הוא עדיד להחזיר את המלכות למשיח בן דוד. כך דום כותב, למה משיח שיושב לפתחה של רומי, שהפתח הכניסה הוא גם פתח היציאה של התרבות הזאת מהעולם, ואז משיח בן דוד הוא זה שחוזר לשלוט. כך אומר גם מהרמי פרק בנצח ישראל, נקרא חזיר, הוא ממנו ייטול משיח בן דוד את השלטון, לא מישמעאל, מאדום. הגמרא במסכת סנהדרין פרק חלק אומרת, אמר רב עתידה, אין בן דוד בא שיתפשט המלכות בכל העולם, הכוונה היא למלכות רומי הרשעה. כשאנחנו מתפעלים את מלכות הרשעה אמרה, תעקר ותשבר ותמגר ותחלם ותכניעם ותשפילם, הכוונה היא מלכות רומי הרשעה. אומר אדון יצחק אבא בנאל בספר יושעות משיחו, בכל מקום שכתוב סתם מלכות, הכוונה מלכות רומי הרשעה. וקיים עלן בחזל. הגמרא, באמת איך אנחנו יודעים שדברי הגמרא בסנהדרין מדברים על דווקא איזה מלכות שתתפשט בכל העולם 9 חודשים לפני בית משיח, שזה מלכות רומי. דברי רב אלו נאמרו מפורשות בגמרא ביומא דף יוד, אמר רב עתידה פרש שתיפול לפני רומא 5 חודשים קודם ביד משיח צדקנו. זאת אומרת, 9 חודשים של 9 ירחי לידה צירי הגאולה, מי שיסביל את האנושות זה רומא. שוב פעם, סדר עולמי חדש. שוב פעם, ותיקן, מסדר הישועים, האפיפיור השחור, ולכן משיח בן דוד ילך אליו יאמר, שלח את עמי ויעבדו. רבי משה דוד וואלי אומר, כיצד תהיה ביזת הים לעתיד לבוא? והוא עונה על זה, מה שהיה הוא שיהיה, כי ימי מצרים הרינו נפלאות, לכן מה שהיה הוא שיהיה, זה פסוק במשלה, חותמו של הקדוש ברוך הוא זה יהיה אשר יהיה, לכן גם לעתיד לבוא צריך להיות ביזת הים. לכן רומא, כאשר נשא שלמה את בת פרעו, נעת גבריאל קנה בין הקים כרך של רומי, וכרך שלה מן המצולות. עתיד מיכאל להוציא במידת החסד את הקנה, עתידה רומא לשקוע במצולות
וכל כלי המקדש נמצאים עוד עשיית עתיקן, אחד עם האוצרות שבזזר עומי, מכל העולם, עתידים לצוף ולגדול במעל יפו. משיח בן דוד נוטל אותם ובונה את המקדש. עם ישראל נוטל את הכספים האלה, את האושר, ומתאשר. השאלה שעולה בדעת כולנו היא, איך יכול להיות? הרי המקדש צריך לרדת אש מן השמיים, והתשובה היא, משיח בן דוד בונה אותו עצים ואבנים, ומקדש אש יורד מן השמיים כנשמה בתוך גוף. שכן הרמב"ם מלכות מלכים, פרק י"א הלכה ד' אומר שמשיח בן דוד צריך לבנות את בית המקדש. המלך בית דוד הוגה בתורה וסגור מצווה כדוד אביו ויעקב כל ישראל ילך בא בקווה תקרא, מלכה מלחמות השם וכו', והוא גם לבנה את המקדש. להילחם בעמלק. לכן הנקודה שאני רוצה לומר פה היא ברורה, היא אחת. אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל בתקשורת בארצות הברית מדברים על דילול האוכלוסייה, בטוק שואו של גלן בק, ואני טיפה בקיא בכל החומרים הללו, כיוון שחקרתי אותם, אני יכול לומר לכם שבקונגרס לא מכחישים את זה, אלא פשוט טוענים שצריכים את זה למקרה חירום. כל המדבריות במדיסון, ג'ורג'יה ובמידווסט מלאים בארונות קבורה לקברי אחים במיליונים. במיליונים. רבותיי, אני לא יודע למי יש השפעה ומי שומע אותי, אבל צריך להודיע ליהדות ארצות הברית שאמריקה עומדת לפני שואה. ה-Federal Government, שלטון צבאי באמריקה, בשנת 2007, בוש הבן העביר חוק של יחיד, שנשיא לבדו יכול בהחלטת נשיא להחליט אם המצב הביטחוני הוא כזה, שצריך להפוך את השלטון לשלטון צבאי, לפדרל גוונמנט. מה זה אומר פדרל גוונמנט? אז פשוט אני בתוך אזרח אמריקאי הסתכלתי לרגע מה זה אומר. באינטרנט רואים מפורש שברגע שהשלטון הופך להיות שלטון צבאי, נמלא התעופה נסגרים, אף אחד לא יכול לברוח. הם לא רק נסגרים, אלא כל כלי התחבורה רכבים לא שייכים באופן אוטומטי לאזרחים, הכל עובר לצבא. יותר מזה, כל המזון במדינה הופך להיות רכוש של הצבא. יותר מזה, הצבא רשאי לנייד כל אדם מכל מקום, או כל קבוצת אוכלוסייה, מכל מקום שהוא רואה לנכון, לכל מקום שהוא רואה לנכון, בדברים ברורים. אם יש לנו מחלות ריכוז, אז אנחנו יודעים לאן. הם רוצים לנייד כל אדם לאן. ואיך לנייד? יש רכבות. אני לא אמשיך להלאות אתכם, אני רק אומר, אנחנו עומדים לפני מאורעות אחרית הימים. הדברים ברורים. במהלך הזה, 9 חודשים של שליטת רומא, כמו שאומר רב, וצירי לידה של הגאולה, אנושות עומדת להיקלע לשואה עולמית. כמובן שהנועם אלימלך מיתק את הדינים, וישנם אנשים שאמרו לי, סליחה, אבל הנועם אלימלך, הנועם אלימלך. אבל בואו נזכור שמאז, בשביל הנועם אלימלך, גם מאז, לפני 200 שנה, גם פרצה שואת אירופה, וגם היו מלחמות ישראל, וגם היו טרגדיות נוראיות לעם היהודי. אז מה זה מיתוק הדינים? מיתוק הדינים של הנועם אלימלך זה שבארץ ישראל זה יהיה בחסד וברחמים. העולם יסבול. בעולם ימות מיליונים, מיליארדים. 3/4 עולם עומד להיכחד. בארץ ישראל זאת תיבת נוח, פה תהיה הצלה. אנחנו כיהודים צריכים לדעת שאנחנו יש לנו ברית עם הקדוש ברוך הוא במעמד הר סיני. ובתוכנו שוכן הכוח, השכינה, אומרת לעזוב את הגלות כרגע. שכינת בגלותה, אבל מכיוון שבניה בגלות, כן, היא גולה יחד עם בניה כדי להזין אותם וכדי לשמור עליהם, אבל תדעו לכם, עכשיו זה הזמן. השכינה עוזבת את הגלות ואוספת את עצמה להגיע להר המוריה. ולכן העולם עומד להיכנס למלחמות של מצרים במצרים, ולקרבות נוראיות ולמלחמת עולם שלישית. ופה, כאן בבית, כאן השכינה מתקבצת לארץ הקודש. כאן תהיה הצלה, פה זה תיבת נוח. מפני מבול של אש, שעומד לפקוד את האנושות. תיבת נוח, והמבול של אש, אבל כמובן גם מבול של כפירה, שעומד לפקוד את האנושות, וההגנה מפני עבודה זרה,
של הסדר העולמי החדש, של המלכויות שרוצות להכתיר את האנוש כאלוה ששולט על המין האנושי לדורותיו ונצח נצחים. במקום אלוקים, בעצם פירמידת הכוח של גדל בבל. אני אספר לכם רק שבינתיים בארצות הברית יש חוק שאסור להיות הומלס, חסר בית, ומי שגר בקרטונים או כל דבר אחר, פשוט שמים עליו אזיקים ולוקחים אותו, מכניסים לו שביב אלקטרוני בכף היד, בגב כף היד, ובין האצבע לבין הבוהן, והשביב האלקטרוני הזה, זה בעצם התעודת זהות שלו, זה האיתורן, זה כל האינפורמציה לגביו, זה כולל גם המאסטרקארד באמריקה אקספרס שלו, ובעצם הם רוצים אפילו שכל ילוד, כל מי שנולד, יכניסו לו שביב אלקטרוני תוך הגוף, ובעצם השליטה היא שליטה טוטלית על ידי אלקטרוניקה מתקדמת, כך שאף אחד לא יכול למרוד בהם, להכניס את העולם לעבדות, את ה-500 מיליון שהם ישירו לעבדות, תחתם הם יחליטו מי יחיה ומי ימות, ובעצם ייצרו שלטון עולמי אחד בלבד. כשהם, יש קצת אנושות, לא הרבה, שלטון של עבדים תחתם, תחת אותם משפחות שליטות בעולם של האילומינטי, המאפיה העולמית, ובעצם רשעים ירשו הארץ, זה החזון שלהם. הם אתאיסטים. הם רוצים למחוק את כל הדתות. ובעצם, מה זה אתאיסטים? איך אפשר לומר שהם אתאיסטים מצד אחד ולבוא ולומר שהם עבדי השטן מצד שני? התשובה היא פשוטה. הם מאמינים בכוחות רוחניים כאתאיסטים. הם לא נוטרליסטים שמאמינים רק בחומר ואנרגיה. הם מאמינים, הם אתאיסטים שגם מאמינים שיש כוחות רוחניים, אבל הם כוחות רוחניים טבעיים בלבד. הם חלק מהטבע. הם לא על-טבעיים. ולכן הם מאמינים שהכוחות הרוחניים האלה הם רעים כמו שהטבע הוא רע. הם לא מבינים שבעצם זה לא טבעו האמיתי של הטבע, אלא זו רק תוצאה של החטא. ושרשרת המזון עתידה להתפסק, וגר זאב עם כמס, ולמר עם דיר בת, ורק הבקר יאכל תבן, ואז לא יהיה להם על מה שיסמוכו, ואין תורת האבולוציה, אין שרשרת המזון, ואין מלחמת הישרדות, ואין מלחמת מינים בטבע. אבל, וזו תוצאה של החטא של אדם הראשון, כשהוא יתוקן גם הרוע מהבריאה יצא. אבל הם סבורים שזה הטבע האמיתי של הטבע. הם כפויי טובה כלפי קודש הבריחו. הם לא מבינים שכבר ברא עולם מושלם ואנחנו הרסנו ואנחנו צריכים לתקן. זה תיקון אחרי שלם ראשון, אלה דבר במצוות. אלא זה טבעו של הטבע, הטבע הוא רע, אין על טבעי, היהודים שכופרים בטבע הם כפויי טובה כלפי הטבע ולכן הם מיועדים לכיליון. היהודים משתלט על האנושות, הוא זה שמחדיר את הרעיון העל-טבעי, והאמונה העל-טבעי, אבל אנחנו מבינים מאויבי תחכמני שזה הכוח שלנו, הכוח העל-טבעי. כשהמלאכים שואלים, האם מקום כבודו להריצו, יהודי יכול לענות על זה. מקום כבודו של הקדוש ברוך הוא להריצו, זה בתוך נשמת כנסת ישראל, ושכנתי בתוכם. ואנחנו, יש לנו את הברית עם הקדוש ברוך הוא, עם הברית הזאת אנחנו יכולים לראות תורה ומצוות, לימוד התורה, בלבד. בלי שום דבר אחר, תפילה, איזה תפילה וקיום המצוות, זה הכוח האמיתי שעם ישראל יכול לגאול את כל האנושות, כי הוא משתף את הקדוש ברוך הוא בהיסטוריה. הוא מכניס אותו פנימה, כמו שמורידים ענף ומכניסים אותו לתוך, כמו ששוטלים זרע בתוך האדמה, אנחנו יכולים פשוט להכניס את הקדוש ברוך הוא לתוך ההיסטוריה בגלוי, לא רק בלב ובהסתר פנים, אלא במאור פנים. כדי שהוא ינצח אותם, כדי שהוא יכניע את הסדר העולמי החדש. אז זה נאמר, אם תגביה כנשר, ונשר זה רומא, ונשר זה אמריקה, ונשר זה גרמניה, ונשר זה עמלק, ונשר זה סדר עולמי חדש. אם תגביה כנשר, בין כוכבים סימקיניך, משם הורידך נאום השם, אני ולא מלאך, אני ולא שרף, ובדידי באותה מידה, הקדוש ברוך הוא להכניע, ובן, שלחת משיחו, הסדר העולמי החדש. לכן אנחנו בעצם צריכים על ידי תורה ומצוות להתחזק יותר בירת שמיים, לעשות תשובה, להבין שאין בדרכי טבע שום פתרון, אין עוד מלבדו. לתתר פנוי מיני כולה כמקל החשיב ממש, אפס זולתו, ובעצם, אני יכול לומר ככה, הגענו לימים שאין על מי להישען, אלא על אבינו שבשמיים. אם אנחנו מפוקחים, כבר הבנו את זה. אם אנחנו לא מספיק מפוקחים, אנחנו בתרבמת, אז אנחנו נבין את זה אחר כך בדרכים יותר קשות, שאין לנו על מי להישען.
הכל יקרוס, כי כל הטבע עומד לקרוס. הטבע כפי שהוא, זה לא הטבע הטבעי של הטבע. הטבע רוצה לחזור לטבעו האמיתי של הטבע, שהוא טוב, כפי שהוא נברא, לפני החטא של האדם הראשון. והוא בעצמו מגלה לנו סימנים של עייפות עם צונמי ועם כל העיתותים שהוא מוטט לעם ישראל ואומר, רותיי, עם ישראל, על ידי הברית, אם לא בריתי יומם ולילה חוקות שמיים וארץ לא שם, האזינו השמיים ואדבר אב תשמע ארץ עם רפי, השמיים וארץ הם העדים, הם נותנים לנו תאותות, הם מסמנים לנו עייפות, זה לא טבעם האמיתי של הטבע, תוצאה של החטא. תחזירו אותי לטבעי האמיתי כפי שנבראתי במקור שורשי בגן עדן מקדם, חדש ימינו כקדם, שמח תשמח רעים אהובים כשמח אחי יצירך מקדם, ומתפללים שקדם על ידי המרשם רופא שקיבלנו במעמד הר סיני, רופא הקדוש ברוך הוא, נתנו רצפט רופא איך לתקן בשורש בצורה סיבתית את החטא של האדם הראשון, להחזיר את האנושות כולה לגן עדן מקדם ולתיקון החטא של האדם הראשון, ופשוט לחלות את הרוע והרשע מהטבע, ולהשכין שכינתו, שבעצם שכנה בעולם, והייתה שלמות בעולם, והסתלקה על הרקיע השביעי, לידי שבעת הרועים, אברהם, יצחק, יעקב, משה, אהרון, יוסף, דוד, שמוריד את מלכות השם לעולם, משיח השם, וקוראים את מלכות השם בעולם, אנחנו באים כרגע בעצם לתקן עולם במלכות שלי. ופה, אני רוצה לעורר את כולנו, שימו לב, אנחנו כישראלים חושבים שהפוקוס הוא על הערבים, אבל בעצם הערבים הם אידיוטים שימושיים, הם מריונטות מוסתות על ידי המלאק. חאג' אמין חוסיין פוגש את היטלר ב-1941. היטלר אומר לו, לא כפי שהבנים יתן יומה, היטלר אומר לו, נצטור את הסוד הזה בלבך, המטרי השמדת היהודים, היטלר כבר התחיל בהשמדה לפני כן, אז לא יתכן, הפוך, לא הייתי חד לומר. ולכן הרוע הזה חודר לישמעאל, כמובן שהייתה אנטישמיות גם לפני כן, אבל הם מנוצלים על ידי המלאק כדי להשלים את משימת ההשמדה בעם היהודי. לכן חאג' אמין חוסיין הביא הרבה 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 גדודים של ערבים שמאומנים על ידי ה-SS באלבניה במלחמת העולם השנייה, שחזרו אחר כך לארצות, הם הפכו להיות הייתי אומר האפרוחים, או הביצים, אחר כך אפרוחים, שפקעו, ביצים שפקעו של ניצני המלאק בתוך העולם הערבי המוסט נגדנו, כדי שהמלאק ישלים את משימתו, אם לא דרכו עצמו, בצורה ישירה, בין הערבים ללכלך את הידיים, והוא ייטול את ידיו. אגב, למדנו שעשיו הולך ונושא את מחלת בת ישמעאל, כדי להסיט את ישמעאל לרצוח, את יצחק על הירושה של אברהם אבינו, כדי שהוא אחר כך ירצח את ישמעאל, ייטול את ידיו, כי הוא גואל אדם, וכגואל אדם עושה מצווה, וכמובן יהיה שליט העולם. אז עשיו תמיד פועל בצורה מעגלית מאחורי הקלעים, תמיד מראה את עצמו כאילו שהוא יש לו סימני טהרה חיצוניים בלבד, הוא מפריס פרסה, נותן פרוסה, אפילו משלם כסף ונותן ותומך, אבל אין תוכו כברו, הוא לא מעלה גירה, ואין תוכו כברו. וזה עשיו. שעשיו, יש המלאק, אבל הנקודה היא שהמפגש ביניהם הוא פשוט מאוד מסדר הישועים והיטלר, ומפגש אחד, גם במלחמת העולם השנייה, הם פעלו יחדיו. ושוב, אני רוצה רק לחדד ולומר שהמהלך הזה שכרגע אנחנו רואים את הקרבות של אומות העולם, השכינה עוזבת את הגלות, אנחנו רואים את הקרבות שמתחוללות הקדוש ברוך הוא יקה את מצרים במצרים, ואנחנו רואים את כל מה שנרקם בסוריה. אותי כל הדבר הזה, כרגע הסדר העולמי החדש, מכניס את כל אומות העולם אחד אחד בשיטתיות לתוך המלחמה הזו, את הרוסים ואת את הצרפתים, לאט לאט הוא רוצה להכניס לקלחת את הכל סביב מדינת ישראל, ולהאשים אותנו בכך שבעקבות השטחים הכבושים ובעקבות יהודה ושומרון, כפי שאנחנו רואים, העולם כבר מחרים אותנו וכו', אירופה מחרימה את המוצרים, שבעקבות זה נגרמה מלחמת העולם השלישית, לכן הם יבואו לעשות כאן סדר. 70 אומות הצביעו כאן על ירושלים, וסף את ירושלים ספרה לאומות, כפי שאמר הנביא זכריה,
וכאן הסדר העולמי החדש יבוא לפה, וכשהוא יבוא לכאן, יהיה כאן תירוד וקרב בין האומות הישמעאליות ששייכות לסדר העולמי החדש, קרי הליגה הערבית, לבין עם הערביות הנוצריות, וקרב בין המוסלמים לבין הערבים בסבבים. מה איתנו? את השלישית, האוויר באש, וצרפתים כי צרף את הכסף, ובחנתים לבחון את הזהב. הקדוש ברוך הוא, השלישית זה הדת היהודית, הקדוש ברוך הוא יצרוף אותנו, ויבחן אותנו. כמו שצורפים כסף, מתיחים את הכסף, ומוצאים את השיגים, את הנקודות השחורות, והכסף הוא נשאר צרוף ומזוקק, ואז יוצרים ממנו גביע לקידוש, ולהבדלה. כך הקדוש ברוך הוא יצרוף אותנו, יוצאים מתוכנו את השיגים, את הערב רב. צרפתים כי צרוף את הכסף, ובחנתים כי יבחון את הזהב. איך בוחנים זהב? עם רשת, מנפים, בנפה, ופשוט כל החול יורד, כל מה שנשאר זה רק אותם האבנים שבסופו של דבר מתוכם בוררים את הזהב. כך שהקדוש ברוך הוא יבחן אותנו. יהיו סבבים שבהם אסף ינצח, יהיו סבבים שבהם ישמעאל ינצח, והקרבות יימשכו בינם לבין עצמם, אבל פה הם יתפרדו, מה שאצבעות החרס ואצבעות הברזל שמופיעים בתיאור של דניאל בצלע המלכויות בספר דניאל, שחלם נבוכדנצר, לא ידבקו יותר, הם לא מדבקים. האנטישמיות של עמלק מדבקת בין השור והחמור, בין ישמעאל ובין אדום, אבל בסופו של דבר המזימה הזאת לא תצלח. ומי שיפורר אותם זה בעצם ההתפרעות של הסדר העולמי על ידי משיח בן דוד. חשוב מאוד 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 להבין שהרשעים, רשעי הארץ, הם מזימתם לא תצלח. זה ברור. וברור שאנחנו ננצח, ונצח ישראל לא ינחם ולא ישקר, כי לא אדם הוא להינחם. הקדוש ברוך הוא מוביל את כל המהלכים כולם. הקדוש ברוך הוא רוכב על הרשעים. הוא כאילו מאפשר להם למרוד. אבל השטן איננו רשות בפני עצמו. הוא בסך הכל מקיים את ההוראות של הקדוש ברוך הוא. אוסף אליו את כל המורדים, ומביא אותם לירושלים, למשפט, כדי להיפרע מהם בסופו של דבר. הוא בעצמו מרמה את מאמיניו. ולכן, הם עתידים, הקדוש ברוך הוא עתיד להיפרע בעמק יושפט, יום הדין האחרון, ומכל הרשעים רשעי ארץ שיבואו הנה לצבוע לירושלים, לאחרית הימים. חפץ חיים אומר שמלחמת העולם הראשונה הייתה מלחמת גוג ומגוג הראשונה. מלחמת העולם השנייה הייתה מלחמת גוג ומגוג השנייה, שמופיעים ביחזקאל, למד זין ולמד חט, ואילו מלחמת העולם השלישית מסמנת את מלחמת גוג ומגוג השלישית שתהיה על ירושלים. אחת בים, אחת במדבר, ואחת ירושלים. יש שלושה פתחים לגיהנם. אחד בים, אחד במדבר, ואחד בירושלים. וכמובן, גיא בן הינום. אנחנו יודעים שיש פתח אחד בים, מדברים על פתח שבים, שראה הקדוש ברוך הוא ליונה, וכשהיה במי הדגה, וזה בעצם משולש ברמודה. ואנחנו יודעים שהפתח השני הוא משה אמת ותורתו אמת, ככוח בדתו צועקים, זה הפתח השני של הגיהנם. הפתח השלישי של הגיהנם נמצא בירושלים, וכאן, בגיא בן הינום, בו תהיה מפלתם של הרשעים, והשם מלך, השם מלך, השם מלך לעולם בהם. חשוב לציין נקודה נוספת, שהקדוש ברוך הוא בעצם הוא בעל כל התוכניות כולם. לא ניתן לטרפד את התוכנית האלוקית. הקדוש ברוך הוא מוציא מהכוח אל הפועל את התוכנית שלו על גבם של הרשעים. הם סבורים שהם יכולים לשבש לו את התוכניות, אבל הם אינם. הוא בסך הכל מוציא, איך הוא עושה את זה? עם הסדר העולמי החדש ופירמידת הכוח, בסופו של דבר ישלוט תרמילוס הרשע בראש פירמידת הכוח, יבוא משיח בן דוד ויפיל אותו מראש הפירמידה, ובסופו של דבר ישלוט ויעמוד בראש הפירמידה, פירמידת הכוח שהם בנו בעצמם. כך יתברר איך שהרשע בסך הכל משרת את האינטרס האלוקי. בסופו של דבר, איך להיפך חשוך לנאורה ומרירה למתיק, איך מתהפך כל החושך לאור ומר למתוק, איך ייחודו של הקדוש ברוך הוא מתגלה, איך שכל הכוחות כולם
פועלים לגילוי ייחודו של הקדוש ברוך הוא, שגם הרע וגם הטוב בסופו של דבר הם אינם מחוץ לשליטתו, אלא הם כל כולם רק משרתים את את הקדוש ברוך הוא. כך מתהפך הרע לטוב על ידי מה? אותם רשעים ואותם מורדים מקבלים את עונשם על זה שכל רצונם היה למרוד בו בבורא עולם. אבל הם רק מקדמים את התוכנית האלוקית, כי הקדוש ברוך הוא רוכב על גביהם, כי הם אינם אחראים לתוצאות. הקדוש ברוך הוא מחליט מה יהיו התוצאות. הם אחראים רק לכוונות הזדוניות שלהם. על זה הם יפרו. ובסופו של דבר, השורה התחתונה, מה יצא מתחת ידם, מה שיצא מתחת ידם זה שמכינים את העולם לקראת ביאת משיח צדקנו, שהקדוש ברוך הוא, בסופו של דבר, התמלכות השם בעולם, ובעולם תרכב על פירמידת הכוח הזו שהם בונים בעצמם, ויפיל את הרמילוס הרשע וישלוט במקומו. תודה רבה לכם, אני חוזר, ספר יש אלוקים, ספר חדש שמסביר ומבאר את הדברים בעומק רב, נכנס לפרטים ופרטי פרטים, הוכחות וראיות, גם לשואה שעומדת לפקוד את אמריקה, וכפי שהזהרתי ואמרתי, אמריקה עומדת לפני שואה, העולם עומד לפני שואה עולמית, הרייך הרביעי בפתח, אנחנו כולנו, יהיו הרבה אנשים שיאמרו דברים שהם, שיש בהם הרבה נחמה, אבל צריך לזכור, הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו שנתעורר. הוא רוצה מאיתנו לא תרדמת. הוא רוצה מאיתנו שנתעורר לתשובה, למעשים טובים, ושנבין שרק הברית איתו, בין אלוקים ואדם, שבין כנסת ישראל לקודשא בריך הוא, רק היא זו שתכריע בסופו של דבר את הכף. והיא זו שתציל לא רק את היהדות, אלא את כל האנושות כולה, דרך עם ישראל, שהוא בעצם אור לגויים. נצא עוד נקודה אחת. הגויים סבורים ומחפשים סלוויישן, סליחת חטאים. גם הנוצרים וגם המוסלמים. מוסלמים יכולים לעשות את החאג' ומסובבים מסביב לאותה אבן מטופשת כדי לקבל סליחת חטאים. והנוצרים מאמינים באותו האיש, ימח שמו ושם זכרו לעולם ועולמים ונצח נצחים, שעל ידי האמונה שהוא מחפר, בדמו שהוא מחפר, במיטתו הוא מחפר. אבל הנקודה היא שאין אפשרות שהקדוש ברוך הוא יסלח. אלוקים לא סולח לאומות העולם. ושיש לו ברית עם כנסת ישראל, עם עם ישראל, והם, אומות העולם, רדפו ופצעו ופשעו בבין בריתו של הקדוש ברוך הוא, בעם ישראל, בכנסת ישראל. הקדוש ברוך הוא, כשיבוא אומות העולם לבקש סליחת חטאים ממנו, אני לא יכול לסלוח. זה אדם לחברו. לכו, זה בין לאום ללאום. אתם, לכו תבקשו סליחה מעם ישראל, שרצחתם וטבחתם אינקוויזיציה ושואה ורדיפות ועילותם ומסעות צלב. בכל דור ודור עומדים עלינו לחלוטנו. אבל עם ישראל, כשיבוא אומות העולם באחרית הימים לבקש סליחת חטאים, כדי להיסלח על ידי הקדוש ברוך הוא, עוד שהם אשתו של הקדוש ברוך הוא, הם כרעייתו, אחותי רעייתי, אחותי תמתי, הם לא רשאים לסלוח על מה שעשו אומות העולם. כי יש להם ברית עם הקדוש ברוך הוא. עד שאומות העולם לא מקבלים את מלכותו של הקדוש ברוך הוא, בשלמות, ומאמינים במשה אמת, בגילוי של משה אמת ותורתו אמת במעמד הר סיני, מקבלים עליהם שבע מצוות בני נוח, אין ישראל רשאים למחול להם. ועד שהם לא יחזרו בהם כל האלילויות ועבודות זרות שלהם, ועם כל הרשע והפשע, עם ישראל לא היו, בין בריתו של הקדוש ברוך הוא במעמד הר סיני, לא רשאי לסלוח, לכן אין להם תיקח חטאים. שהם יקבלו את הכל, את מלכותו של הקדוש ברוך הוא, ויקיימו שבע מצוות בני נוח, ויבקשו מעם ישראל סליחה על כל החטאים, ויהפכו להיות עבדים, כדי לחפר אבון על כל ההיסטוריה של רציחות ועילות דם ומסעות צלב, בזה ימלא הנבואה של וראו זרים צורכם. וכך, באחרית הימים, אחזו 10 אנשים מכנף איש יהודי אחד. הרוח שקר נחלו אבותינו, לכו ונעבדה את השם אלוקי ישראל ויורנו מדרכה. אני רק ניסיתי פה לעורר, כדי להבין מה זה הסדר העולמי, מה זו הקונספירציה הזאת של אותם אתאיסטים שליטי עולם שכבר הגיעו לשליטה, ושאין בדרכי טבע שום פתרון, והמוצא הוא רק על ידי שאנחנו נכיר בכוח האל-טבעי הזה, השכינה שחוזרת חזרה מהגלות כרגע, ועל הכוח האל-טבעי שבנשמת כנסת ישראל, ועל הברית שיש לנו עם הקדוש ברוך הוא במעמד הר סיני,
שעם הכוח על-טבעי הזה נוכל אנחנו לגאול את האנושות כולה, ועם ישראל יהיה אור לגויים, כפי שהתנ"ך מנבא. והלכו גויים לאורך ומלאכים לנגע זורך, כי הנה חושך יחסי ארץ, וערפל לאומים, ועלייך יזרח השם, וכבודו עלייך יראה. תודה רבה לכם. האזנה נעימה. ברצוני לבשר על ספר חדש יצא לאור בשם יש אלוקים. הספר החדש דן בהוכחות מדעיות למציאות השם, דן במפץ הגדול, גיל העולם, אבולוציה, חלקיק האלוקי, תיאוריות הרב יקום, ומוכיח בעליל לא רק מתוך התיאוריות המדעיות אלא גם מתוך המדע עצמו את מציאות השם. בנוסף לכך הספר יש אלוקים, רב קרס, 858 דפים, דן גם בהוכחות למעמד הר סיני, ובפרק מספר 13 דן בסדר העולמי החדש ובכל הפריסה, המרקם עד לגאולה, התרקמות של כל המהלכים עד לגאולה. ניתן להשיג את הספר במספר טלפון 052-688-1713 אצל הרב דניאל אסור. 052-688-1713 אצל הרב דניאל אסור.